אורחים נכבדים, כך נאמר, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכין לא יסור ממנה. כך אמר שלמה המלך, החכם באדם. עוד בבית אבא למדתי על היופי שבהפריה הדדית בין תרבויות. תרבויות שאינן מחפיפות את ראשיהן בפני כור היתוך, אלא משמשות כלי להעצמת היחיד ועולמו. תרבויות היודעות להעריך את העוצמה התמונה במורשת שלהן לצד הערכה ולמידה של הטוב והיפה בתרבויות הסובבות אותן. מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, כך אמרו חכמינו זיכרונם לברכה. ריבוי דעות וריבוי קולות הם לחם חוקה של כל תרבות היהודית, והם לחם חוקה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, דמוקרטית ויהודית. ברוח דבריו של שלמה המלך, גם אני מאמין כי מי שיספגו מילדות את החיים בשותפות יגדלו להיות אזרחים מכבדים המכירים בערכם של הגוונים השונים בחברה ומקיימים מחלוקת שהיא לשם שמיים. מכובדיי יקיריי, כולנו שותפים שווים בעיצוב דמותה ועתידה של מדינת ישראל. חילונים, דתיים, חרדים, ערבים ויהודים. על כל אחד ואחת מאיתנו מוטלת האחריות למצוא את דרכנו המשותפת. אין זה אתגר פשוט. אך אנו יודעים היום היטב כי חוסנה הערכי והכלכלי של מדינת ישראל, כמו גם עתידנו ותקוותנו, הם המונחים על הכף. החינוך לשותפות הוא בנפשנו. על כתפי המחנכים והמחנכות, המנהלים והמנהלות, מוטלת המשימה לתת בידי בנינו ובנותינו, את המפתחות ליצירת שפה והבנה משותפים עם כלל המגזרים בחברה הישראלית. רק באמצעות שפה אזרחית, שפה מכילה, הנבנית בתוך שפע דעות ותרבויות של האזרחים המרכיבים אותה, רק אז נוכל לכונן חברה מסוגלת להכיל את מגוון הזהויות וגם את כל מגוון הדעות, והן רבות. עלינו להישמר מכל משמר מפני חברה בעלת גוון אחיד, בדעה ובמעשה ובצבע האור. חברה כזו היא חברה מנוונת, היא אינה מייצגת את המגוון האזרחי הישראלי ואת ריבוי הפנים של העם היהודי. אני מאמין כי את היסודות לחברה שכזו תניחו אתם אנשי החינוך בצאתכם לשטח, לעבודת הכפיים. אני מברך את אנשי מכללת אורנים, ובייחוד אתכם הסטודנטים, על מה שעשיתם ועל מה שעוד תעשו. שכרה של החברה הישראלית כולה הוא בעמלכם. תודה רבה לכולכם, היו ברוכים.